ברכות, או יותר נכון לברכה שהיא ארוכה. לעומת הברכות הקצרות שלמדנו, קראנו, אמרנו אותם עד עכשיו, שלמדנו אותם עד עכשיו, אנחנו מגיעים לברכה ארוכה. הברכה ארוכה מורכבת מחלקים שונים שלא לגמרי ברור מהו הקשר בין חלק לחלק. אם אנחנו מתחילים שמעביר שינה מעיני תנומה מאף אפי, שזה על נושא חשוב מאוד, השינה, או אולי נושא יותר חשוב, להתעורר מהשינה. ומי שרוצה ללמוד מכאן שצריך באמת מעשה אלוקי כדי להעביר את השינה מעיניי, אז כנראה יש בזה משהו אולי. מי שירצה לחשוב ככה, אני לא יודע אם זה הפשט, אבל הוא יכול להבין את זה. ומכאן אנחנו מגיעים לבקשה. והבקשה קשורה לתלמוד תורה, לחטאים, לעבירות, לנשמה, למעשים טובים, ליצר הטוב, חסד ברחמים בעיניך ובעיני כל רואינו, ומסיים הגומל חסדים טובים לעמו ישראל. ואני לא יודע איך אתם מהתחושה שלכם תמיד, אבל לכאורה התחושה היא שזה כל מיני דברים שלא קשורים אחד בשני. אין כל קשר בין דבר אחד למשנהו. מה שהרב עושה כאן, הוא לוקח את הברכה, הוא בונה אותה לכדי יחידה אחת, לכדי מציאות אחת, דבר שבנוי על יסודות מסוימים כחטיבה אחת. ובוא נראה איך הרב עושה את זה. כל הברכות שהיו עד עכשיו, זה דבר נוסף שיש להדגיש אותה, בלי יחס למה, אני לא מתייחס עכשיו למה שהרב מסביר. אבל הברכות בפשטותם, והסברנו שהרב אומר בתחילת הברכות, שמה שהוא מסביר, הפשט של הברכות זה כמו שכולם יודעים, פוקח עיוורים, צריך לברך על זה שפוקחים את העיניים ורואים. מכין מצד יגב על זה שאדם יכול ללכת. אבל יש ללמוד מכאן על תהליכים שמתרחשים פנימיים והמתרחשים בתוך האדם שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם עליהם. יש מספר ברכות, בעיקר הברכות בהתחלה שלא עשה ניגוי, שלא עשה ניאבית, שלא עשה ניאישה, שמדברים על משהו פנימי, לכתחילה התורן שלהם הוא משהו פנימי, רוחני. רוב רובם של הברכות שבאמצע לא כך. עוד פעם חזרנו לאותר ישראל בתפארה. המשמעות שלו זה משהו רוחני. אבל נותן לי עייף כוח, בלי להיכנס עכשיו לפרשנות של הרב. נותן לי עייף כוח, מי לא מבין את הברכה הזאת? שאנשים עייפים, הקדוש ברוך הוא נותן להם כוח. לא מדובר כאן על משהו על תוכן רוחני. רק הרב אמר שכל דבר מתחבר לתוכן רוחני. בשבוע שעבר נדמה לי שאמרנו את זה, שזה הכל צל, שכל העולם שלנו הוא צל, שהוא עולם פנימי, שהוא עמוק מאוד. אני שמעתי פעם, שלא נדע, אדם שישב באבילות, אדם גדול בתורה, ישב באבל על אחותו, הוא אמר שהפרק שומעים בבית האבל, זה מתחיל לפתח בחינוך חידתי. ואחר כך אין שום חידה. זה כל תיאור של החיים. אין שום חידה בפרק. מה זה פתח בחינוך חידתי? אין שום חידה. מדובר על החיים. אז הוא אמר, זה בעקבות מה שהיה עם אחותו, לא עלינו. אז הוא אומר, מכאן רואים שהחיים עצמם הם חידה גדולה. עצם החיים זה חידה, אנחנו לא מבינים אותם כל כך. כשאנחנו מצליחים להסתכל על העולם שאנחנו חיים אותו, העולם החומרי, ולחשוב כל הזמן שהעולם החומרי הזה מהווה רק לבוש למשהו פנימי, לתהליכים פנימיים, אז אנחנו מבינים את עצמנו ואת החיים שלנו הרבה יותר.
שילוב, ולתת לכל דבר את עניינו, ולא להתבלבל, ולא להפך להיות הזויים חס ושלום. שזה קל. אבל להיות מוזנים. זוכרים שזה אחד הברכות. הכל פנים, כאן בברכה הזאת יש באמת מעבר די חד מהמעביר שינה מעיני תנומה מאפפיי, שזה מדבר על נושא של השינה החומרי, ואז אנחנו עוברים, יהי רצון מלפניך בקשה. עד עכשיו לא היינו בקשות. עד עכשיו אנחנו עובדנו, אז הכל היה הודעה לקדוש ברוך הוא על המציאות שהוא נתן לנו, על המציאות שהוא מחיה אותנו. כאן פתאום אנחנו עוברים לבקשה, והבקשות הן רוחניות. מדברים על תורה, מצוות, לא להביא לידי חטא ולא ידי עבר ועוון ולא ניסיון ולא ביזיון וכולו וכולו. איך עושים את המעבר הזה? ולמה כאן בברכה הזאת יש את הרצון הזה? הבקשה שתגילנו בתורתך ודבקנו בעצותיך. נקודה נוספת שאנחנו צריכים לעיין בה כשאנחנו רואים את הברכה, מה זה להרגיל אותנו בתורה? אנחנו התרגלנו להאר עינינו בתורתך, תנו בחוכמה בינה לדעת, כן תכוננו תלמדנו, לימוד, מה זה להרגיל אותנו בתורה? דבר קיינו במצוותיך זה יותר קל להבין. מה זה להרגיל אותנו בתורה? אז בואו נראה איך הרב לוקח ובונה את כל היסודות, את כל הנושאים האלו ביחד. ההכרח של השינה בא בתכונה כפולה. העיפות הנפשית, אחרי שמלאך הוקם בעמלה החיונית, לקבל רשמים מכל הסביבה, לאבדם, עיבוד רוחני, להביאם לאוצרה הרוחני פנימה, זאת היא הגורמת לדרוש בחזקה מנוחה נפשית פנימית, להתק מן העולם הסובב ומכל רשמיו המרשים בחקיקתם. וזוהי הפעולה הנפשית של השינה, הבאה בעיקר ביחס לעיניים, שהעיניים זהו הכלי המקשר את הנפש על כל העולם החי והרוגש אשר מסביב לו. זאת היא שינה עמוקה, הבאה מתוך תביעתה של המרגעה הנפשית, המרגעה הנפשית. אבל אם זה מתחברת היא התביעה של התנומה הבאה בעקב הלאות של הכוח החומרי, הניכרת על האיברים החיצוניים, שהמקום היותר מסוים וקודם לכל האיברים להיות מוגש בהם, הכרח דרישה זו הם אף הפיים בתור כלים לעבר הפלאי, ראי הנשמה העין, שעליהם שוכנת היא התנומה הקלה וחיצונה. שתי אלה יחד הם המפריעות את המשכתם של פעולות החיים העירים ורעננים, בצד הרוחני והחומרי גם יחד. הרוח המתעזר חי על ידי מנוחת השינה וכלי הבשר מתכוננים להיות כלים מכשירי נפלים נכבדים מתודעת חיים, שניהם יחד מוצאים את מטרתם בברכת השם על ידי המנוחה המבורכת של השינה, שאדם מתחדש על ידה כבריאה חדשה בכוחותיו הרוחניים והחומריים, והננו מברכים על זה המעביר שינה מעיניי ותנומה מאפפיי. כולנו מכירים את המציאות הזאת שאדם ישן וישן וישן והוא קם בחוסר שקט. אדם ישן והשינה שלו לא שקיטה. חלומות, הפרעות אחרות, מתעורר מכל דבר ושוב נרדם. חוסר מנוחה. אני זוכר שבבום זצל פעם התבטא, היה בין הזמנים, אז הוא לקח קצת חופש. אז הוא אמר, אני כל הזמן, אני נח ונח ונח, אבל אין לי מנוחה. ויש הרגשה כזאת שאדם שמוטרד, אז אין לו מנוחה נפשית. אומר לנו הרב, שבעצם הדבר הזה קיים אצל כל אדם ואדם. אין אדם שאין לו את זה. ואחד הדברים שאדם צריך לדעת שמתרחש איתו,
זה קודם כל על הפעולה הפנימית הנפשית של השינה והצורך בה. וכדי להבין את הצורך הזה אנחנו צריכים לדעת כל אדם מושפע מהרשמים שמה שסובב אותו ומה שהוא נפגש איתו בחיים. חז"ל אמרו שכהן הרואה אישה סוטה בקלקולה יזהיר את עצמו מן היין. למה? מה הקשר? מה הנקודה? מפגש אדם שנפגש עם מוראות לא טהורים, טמאים. המפגש הזה עושה את רשמיו בתוך הנפש של האדם. צריך לדעת את זה. לא הרים להבנה הזאת. הרב באורות התשובה מדבר באחד המקומות על כך שהפעולה של התשובה זוהי הפעולה שגוף בריא פועל לדחות מעליו את הפסולת שנכנס לתוכו. אבל הגוף יודע לעשות את זה לבד. לכן אנחנו מברכים על זה אשר יצר את האדם בחוכמה. יש כאן חוכמה אדירה. שהגוף פועל לבד שדבר שהוא לא מתאים לו, הוא פוסל, הוא דוחה. ודבר שמתאים לו, הוא קולט. אבל בנפש אין לנו סינון כזה. ברגע שזה נכנס, זה נכנס לנפש, וזה מטריד וזה מקשה. לכן הצורך של טהרת המחשבה. לכן הצורך של טהרת העיניים. ככל שאנחנו מרבים בקשר של עין רק, בלי שום דבר אחר, רק בעין. אם עולם חיצון לא טהור, זה משפיע. זה משאיר את משומיו לנפש. ולכן צריך לדאוג לזה. על כל פנים, כל נפש, כל אדם, ברגע שהוא נפגש עם מציאות שחוצה לו, המפגש הזה פועל עליו פנימה. אם זה מפגש טוב, אם זה נפגש עם דבר טוב עם מציאות טובה, אז זה פועל עליו טוב. אם זה מפגש עם דבר רע, זה פועל את פעולתו, הרעה בתוך הנפש. אבל כל הזמן הנפש מקבלת עוד ועוד רישומים בשביל כל מה שסובב אותה. ובאיזה מקום צריך לעצור. צריך לעצור את השטף האדיר הזה שאיננו נותן מנוחה לנפש. אם אתם זוכרים, אנחנו למדנו את הברכה של רוקה הארץ על המים. דיברנו כשלמדנו את זה, שלפי מה שאנחנו מבינים את דבריו של הרב, אותו ביטוי שהרב אמר בשיעורים על קוזרי שזכינו לקבל מהם קצת רישומים. שהרב אמר שיש שני מצבים אצל האדם. אחד הקביעות ואחד השינוי האינסופי שמשתנה. והרב אומר שגם הנושא של הבחירה החופשית שאנחנו כל כך רוצים אותו, כל כך שואבים, אנחנו רוצים להיות חופשיים, אנחנו רוצים להיות עצמאיים, אנחנו רוצים להיות אנחנו. שזה נכון וזה טוב. חייב להיות לזה גבולות לטובתנו. הוא נתן דימוי ששני שליסטים תופסים בני אדם. את האחד, הליסטים קושרים וקובלים והוא לא יכול לזוז, אז הוא לא יכול להיות אדם. והשני, הם שמים אותו בתוך מים סוערים, שהוא כל הזמן זז, בלי סוף. ואם אין לו את העצירה של לעצור, אז הוא פשוט נשטף, והוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא לא יכול להגיע לשום דבר. כי כל רושם שקיים אצל אדם מיד עובר בגלל רושם אחר.
כל העשייה, כל דבר שאדם משיג, מיד זז בגלל שיש כאן משהו אחר. שום דבר לא נקלט בתוכו. ולכן אנחנו חייבים את שני הדברים גם יחד. הברכה הגדולה, שרוקה הארץ על המים. שיש לנו את המים, הזרימה, העשייה, יש לנו. אבל יש לנו גם את העצירה, הארץ, הקביעות, שנותנת לנו לאדם את הפשוט להיות קבוע בעולם. ורוקה הארץ על המים. כלומר, ודאי אנחנו צריכים את הזרימה. אבל צריך באיזשהו מקום להפסיק לזרום קצת גם לפעמים. צריך לעצור, להתמתן, לעצור רגע, כדי שנוכל לקלוט את מה שקיבלנו על ידי הזרימה. כי זרימה בלתי פוסקת גם יכולה חס ושלום להביא את האדם לאבדון. וזה לא יהיה פחות קרוע בדימוי של הרב, מאדם שכבול ולא יכול לעשות שום דבר ברצונו. הצורך של הנפש היא למנוחה, לעצור, לאגור, להבין את המשמעויות של מה שנכנס בתוכה. זה תהליך פנימי עמוק, שאני לא יודע כל כך אם אנחנו במודעות שלנו יכולים להשפיע על התהליך הזה. מה שאנחנו כן יכולים וצריכים לעשות, זה לתת את התנאים שהתהליך הפנימי הזה, בתוך נפשי פנימה, יוכל לעבוד. יוכל להתרחש. וזה בא על ידי העצירה. אדם שעוצר והנפש נחה וקולטת בתוכה את הטוב שבכל הרשמים, זה אדם שיכול לישון שינה עמוקה. זה גורם לעומק של שינה, לשינה עמוקה. הרב מסביר כי אם אין מנוחת הנפש, השינה לא תהיה עמוקה. אדם ישן, אבל לא יהיה לו עומק, לא יהיה לו רגיעה בשינה. וממילא כשהוא יקום, אז כאילו לא ישן. לא יודע אם לכם זה קורה, אבל כמעט לכל אחד זה קורה בחיים, איפה, גוד, ולפעמים דבר כזה. הרב מסביר ששינה של הנפש היא קשורה בעיקר לעיניים. העיניים הם אלו שנותנים, איך הרב קורא לזה כאן, החלון של הנפש, ראי הנשמה, העין. למעלה, כשאנחנו דיברנו על פוקח עברים, אז הרב דיבר על אותו דבר, אחרי ההודעה המפורט בדרך השלילה, שלא ידע נשמתנו מסודה מרום העלתה, וכו' וכו', אנחנו מקדימים את ייחוסנו לעולם כולו, ביחס לחוש הכללי, חוש הראייה, הנותן אותו הרגש, הנעים והמרהיב, המלד נפשנו, עוז וחדוות השם, מחזה טבע וכל היקום. כלומר, העיניים הם נחשבים מי שנותן לנו את הקשר הפנימי, העמוק יותר, לכל מה שמתרחש מסביבנו. כשאנחנו רואים, אנחנו יכולים לראות. אנחנו יכולים לראות את העולם היפה, אנחנו יכולים לפגש, לראות אנשים טובים, לראות את הדברים. לפעמים הראייה היא משפיעה. אני רק רואה אנשים גדולים, אז זה משפיע. לראות אדם גדול שלומד תורה. לא יודע אם אתם זכיתם, אנחנו זכינו לראות את זה. אנשים גדולים שלומדים, אנשים גדולים שמתפללים. איך הם עושים את זה? אתה רואה את זה. אז זה כבר, זה נותן עליך איזו השפעה. נותן לך איזה משהו פנימי שנכנס אליך. רק על ידי עיניים, בלי להבין כלום. רק על ידי ראיית העיניים. אנחנו זכינו לזה, זכינו לראות אנשים גדולים. אתם צריכים להתפלא גם לראות אנשים גדולים. באותה סדר גודל. לא יודע איפה יש סדר גודל של אף ציודה, רבבו, מר ישראל, יבסל. לא יודע אם יש. לא חושב שבעולם הזה יש היום סדר גודל כזה. אבל שתזכו גם אתם בעזרת השם לראות, לראות. אבל צריך לדעת, זה צריך להגיד עוד משהו.
היה חסיד גור שפעם הסתכל על הרבי, על החידוש הרים. הסתכל, התבונן בו, התבונן בו. החידוש הרים שאל אותו, מה אתה מסתכל כל כך הרבה? מה אתה רוצה ממני? אז הוא אומר שהוא ראה ברכה עם הקדוש על הפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה, שאם מסתכלים על פניו של צדיק, אז רואים, הנה ראה, אנוכי נותן לפניכם ברכה, רואים את פניו של צדיק, רואים את הברכה. אמר לו בעל חידושי ערים, כי מייסד חסידות גור, זה ברור מה שהוא אמר לו. אמר לו בעל חידושי ערים, כתוב גם עמך כולם צדיקים, אני מבטיח לך שאם תכנס, תסתכל על עצמך או בתוך עצמך יותר, זה אתה תרוויח יותר מה שתסתכל עליי. אז כמובן צריך גם להסתכל אדם בתוך עצמו, אבל לא על הראייה הזאת אנחנו מדברים, זו ראייה נפשית. כאן אנחנו מדברים פשוט על ראייה גשמית. הראייה הגשמית היא קשורה לנפש, היא נותנת לנפש להנות. אתה נפגש עם יהודי טוב, אתה רואה חיוך של יהודי טוב, אתה נפגש ואתה רואה ילד קטן ששמח, אתה רואה עולם גדול שהקדוש ברוך הוא ברא ויצר אותו. זה מורה, זה טוב לנפש, הדברים האלה, מפגשים האלו. וזה רק על ידי עיניים. זה בלי להסביר, כי אין לי מה להסביר כאן. מי שצריך הסבר, זה לא קלט. לא צריך להסביר כל כך הרבה. צריך לראות ולהנות. זה ראיית העיניים. זה מדבר על הקישור הנפשי. ולכן, שינה מתייחסת לעיניים. העומק. אדם יכול לישון, אבל העומק של השינה זה רק בהרגעה נפשית. רב, אין רשעים שישנים שינה עמוקה? מה? בוודאי, הם לא אכפת להם, הם לא מגישים, הם מסכנים. רחמנות. הם לא מגישים רע. אין להם כאב לב על מה שהם עושים. אתה יודע שבעל התניא, יש לו פרק לב של התניא, פרק ל"ב, לב התניא. אין מקריות בעולם אצל הקדוש ברוך הוא. לא, אם הייתי חסיד, הייתי אומר את זה יותר גרוע, אבל גם בחב"ד אין מקריות, בוא נגיד ככה. בוודאי לא בספר של הרבי. זה לב התניא, זה מצוות אהבת הרע. ושם מדובר שצריך לאהוב את הרשעים. אבל יש איזו טעות, זה כולנו אוהבים את הרעיון הזה, לאהוב את הרשעים, לאהוב את הרשעים, זה מאוד יפה. כולנו אוהבים את זה. אבל בעל התניא מגדיר איך אוהבים את הרשעים. מה זה נקרא לאהוב את הרשע? לרחם עליו. לרחם. איזה חבל שהיהודי הזה, נפש שלו, איך הוא כותב שם? נשמתו הקדושה נמצאת בגלות. לראות רשע ולרחם עליו. זה אהבת ישראל. ככה אוהבים את הרשע. צריך לשנוא אותו מצד מעשיו, כן, צריך לשנוא את המעשים שלו. כלומר, לשנוא את המעשים זה ודאי, אבל צריך גם לאהוב אותו מצד פנימיותו ולרחם עליו. יש מין תפיסה כזאת שאנחנו לא צריכים לרחם. אנחנו צריכים להגיד, הם מצוינים כמו שהם. זה לא כך. זה ודאי לא כך. כמו שאנחנו כותב על חילונים באורות זה ביחס של רחמים, לא מצד של להעריך אותם יותר עצמם? לא, יש. מה שהרב כותב, וכאן צריך להעמיק ברעיון של הרב אומר, ודאי שהוא אומר להעריך אותם בדברים הטובים, בדברים הטובים שיש בהם. להכיר שאף על פי שמעשיהם, זה מה שהרב אומר, בנבר ומלגב, כמו החמור, שיש לו את ה... תומה החיצונית שהוא בהמה טמאה, אין לו שום סימן טהרה בחיצוניותו, אבל בפנימיותו יש לו את הבכורה, קדושת הבכורה, בני בכורי ישראל. ודאי שיש דברים שהם עושים שצריך להעריך אותם בזה. צריך לראות את היופי שבזה, לראות שכן, כאן בא לידי ביטוי אותה כיסופים נפשיים וצימון נפשי גדול שרוצה לעשות אותם לאנשים גדולים, לעשות מעשים גדולים. צריך להעריך את זה, בוודאי, לא על זה אנחנו מדברים.
אנחנו מדברים לאהוב אפילו את הרשע כרשע. אבל לא לאהוב אותו כרשע ולהגיד, אני אוהב אותו איכשהו שישאר ככה. כי זה לא אהבה. אהבה, אומר בלטניה, זו הגדרה נפלאה, שאני רוצה שהוא יהיה שלם. כשאני אוהב מישהו ואני אומר, אתה שבר כלי ואני אוהב אותך כשבר כלי ותשאר שבר כלי, זה לא אהבה. אבל אני רוצה שתהיה שלם. אני רוצה לזכות שתזכה. אומרים שהיה סיפורות חסידי כזה, שרב יצחק מברדיצ'ב פעם פגש איזה יהודי לא שומר תורה ומצוות בברדיצ'ב, איזה פורץ גבולות. פגש אותו, אמר לו, אני מאוד מקנא בך. מה רבי מקנא בי? אני מקנא בעולם הבא שלך. מה רבי מקנא בעולם הבא? איזה עולם הבא? מה רבי מדבר איתי? לא, כתוב שכשעושים תשובה מאהבה, אז העבירות נהפכות להיות זכויות. כשאתה תעשה תשובה מאהבה, אתה תגיע להרבה יותר זכויות ממה שאני הצלחתי להגיע בתור אחד שמקיים מצוות. אבל השפיע עליו, תפס אותו ומשך אותו, והשפיע עליו שבאמת יחזור בתשובה. ולא פירוש שאנחנו מעריכים על אנשים שלא מקיימים מצוות, ועושים דברים טובים לעם ישראל, אז ודאי מה שהם עושים דברים טובים לעם ישראל, זה הדבר החשוב והעיקרי, ואנחנו מעלים. אבל אנחנו לא רוצים שישארו מחללי שבת, או אוכלי נבילות וטריפות. זה לא המדרגה של אהבה. זה לא פירוש שאני אוהב אותך איך שאתה ותישאר. אני רואה, זה הרבי מגור, ככה אומרים, שהרבי מגור כתב שהרב מרוב ה... אחרי שהוא נפגש עם הרב, זה היה מפגש, לא, זה היה מפגש לא פשוט. הרבי ניסה לעשות שלום בתוך ירושלים, וזה היה בלתי אפשרי, הוא לא הצליח. ולא רק זה, אלו גם קנויים קצת עשו צרות גם לרבי מגור, כתבו נגדו גם כן, שזה היה כבר סכנת נפשות כבר, זה היה שגאון. אבל זה הגיעו לזה, כן, זה היה, זה הקנויים של האלו שהיו. אבל הרבי כתב אחרי זה, שהרב הוא אדם גדול, אבל אהבת ישראל שלו לא נותנת לו לראות את החסרונות. ונדמה לי, שאני שמעתי את זה מהרב צבי יהודה, אבל לא יודע, נדמה לי שאומר את זה בשם הרב עצמו, או שזו הגדרה של הרב צבי יהודה, או של הרב עצמו. שהרב ראה את ההגדרה, הוא אומר, זה לא נכון. זה בדיוק הפוך. אני רואה כמה מעלות שיש להם, אני לא יכול לא לאהוב אותם. אז זה נכון, זה דבר נפלא, שאתה רואה אנשים, ואתה רואה כמה מעלות יש בהם, אתה לא יכול לא לאהוב אותם. נכון, נפלא מאוד. אבל הוא לא רצה שמישהו יחשוב שהרב רצה שאנשים יישארו במצב הרוחני הירוד שלהם? מה פתאום? והרב מעיד על עצמו, שכל קשר שיש לו עם אדם שאינו שומר תורה ומצוות, זה רק שהרב חושב שעל ידי המפגש הזה, או היהודי הזה, או בניו, או נכדיו, או צאצאיו, על ידי הקשר הזה שהרב נקשר איתו, יהיה לו הרהורי תשובה ויחזור בתשובה. זה היה התפקיד, הרב ראה את זה כתפקיד, הוא אומר, אני מזרע אהרון. אני צריך להיות בעל חסד, אני מזרע אהרון, מזרע אהרון קטינה. אני ודאי חייב לעשות את זה. אבל המחשבה הזאת של הרב, תראו, זה העומק המחשבה הזאת, אני אגיע מה שאנחנו אומרים, שיכול להיות איזשהו קשר אישי של הרב עם יהודי שלא שומע תורה ומצוות, הכוונה של הרב בקשר האישי הזה כבר יבצר איזה גרעין בתוכו שלא ייתן לו מנוחה. וזה חייב לבוא לידי ביטוי, או אצלו, או אצל יצא צעב, שיחזרו בתשובה. אני אומר מה שכתוב ברב. אני לא, צריך להבין את מה שכתוב, אבל אני אומר לך מה שכתוב ברב. הרב כותב את זה באיגרת לרדב"ז, שהוא איננו מקרב
שאל אותו על הקירוב שלו למתנחלים, כך הוא מדבר שם על הנחלים, והרב אומר שאיננו מתקרב אל אלה, אלה כאלו שהוא יודע שעל ידי הקרבה הם יחזרו בתשובה. הרב כותב את זה, מה אני אעשה? נכון שהרב אוהב את הבריות, זה ודאי, נכון, אוהב את הבריות כולם. יש לו אהבה לכולם, אין ספק בזה. אבל לרב היה עבודה מיוחדת של קשר עם אנשים שלא שומרי תורה ומצוות, לא רק כדי לאהוב אותם להגיד שהם נחמדים וטובים, אלא בזה הוא רצה לקרב אותם לעבודת אבים שבשמיים. ככה הרב כותב, אני לא יכול ללכת נגד זה. אז יש שני עניינים, לאהוב את הבריות כולם, כן. וגם לקרבם לאבים שבשמיים, נכון. אבל די הכוונה איננה כשאני אוהב את הבריות, שהאהבה שלי היא שאני רוצה שישאר מחלל שבת. זה לא נכון. אהבה אמיתית אומרת שאני רוצה שיהיה שלם. מה זה אהבת, ואהבת לרעך כמוך? זה דבר פשוט. יש לך חבר טוב. חבר טוב אתה רוצה שיצליח. אם באמת יש לך קשר לחבר טוב. אתה רוצה שהוא יצליח. אתה רוצה שיגיע לשלמות. שהוא יהיה הכי טוב בזה והכי טוב בזה והכי טוב. אתה רוצה שהוא יצליח. כשאתה נפגש עם יהודי שלא שומר תורה ומצוות ואתה אוהב אותו, אז אתה לא רוצה שהוא יצליח. אתה לא רוצה שיחזור בתשובה. איך יכול להיות שלא נרצה שיחזור בתשובה? ודאי שכולנו רוצים שיחזרו, אבל צריך להוסיף כאן על זה עוד מילה אחת. את המילה שאיך רב אבום היה אומר לעדים לפני החופה. שבגינים להגיד לעדים שצריכים להרהר בתשובה. אז רב אבום היה אומר, ועכשיו כולנו נרהר בתשובה. והרב היה אומר בחודש אלול, בימי תשרי עד יום כיפור, היה אומר כל יום את פרשת התשובה, ובסוף הוא היה אומר, יהי רצון לפניך שתפתח את ידך ותקבל את פושעי עמך ישראל בתשובה, ואני בתוכם. התחושה, כל אחד צריך לחזור בתשובה, גם אני צריך. ודאי שזה צריך להיות חלק מהרצון שלי שאחרים. זה רק שהם יחזרו בתשובה. גם אני רוצה לחזור בתשובה. כולנו רוצים לעשות תשובה. אבל זה מתוך הרצון לתיקון עולם במלכות שלנו. אנחנו רוצים לתקן את העולם. ותיקון העולם חייב לבוא קודם כל על ידי העלייה וההתעלות של עם ישראל ורוממות עם ישראל. אין לי מושג איך הגענו לכל זה, אבל זה טוב, אני חושב שזה חשוב וטוב שנדע את זה, שנגדיר את זה, בסדר? בסדר? יש עוד שאלות על זה? טוב, אז בוא נחזור חזרה כאן. בוא נחזור חזרה לפסקה שאנחנו מדברים עליה. אז דיברנו מה זה השינה, וזה השינה עמוקה. אבל אם זה מתחבר את התביעה של התנומה, הבא בעקב הלאות של הכוח החומרי הניכרת אל האיברים החיצוניים, שהמקום היותר מסוים וקודם לכל האיברים להיות מוגש, הוא הכרח דרישה זו אף אפיים. בתור כלים לעבר הפילי ראי הנשמה, העין, שעליהם היא שוכנת התנומה הקלה, שוכנת היא התנומה הקלה וחיצונה. התיאור הזה של הרב הוא כל כך מופלא בגלל שהוא כל כך מעשי. איך אתה רואה שאדם עייף? שהעיניים שלו נסגרות, אפפיים. אבל זה רואים את העייפות, זה דבר משתרים בעייפות, העיניים. אבל התיאור הזה של הרב נותן לנו עוד מחשבה. אם אני אשאל את האדם, מהו העיקר? העין או אף אפיים? אז כל אחד יגיד, העיניים יותר חשובים, האף אפיים מגינים על העיניים. אבל הדבר החשוב זה העיניים, זה יותר חשוב מאף אפיים. לפי ההסבר של הרב,
הברכה הזאת באה לדמות את כל שינת הגוף, את כל התנומף של הגוף, את כל הכוחות החומריים, כמו אף הפיים לעיניים. כלומר, שכל העולם החומרי החיצוני הוא שלנו, הוא בעצם כמו התפקיד של אף הפיים לעיניים. הוא מגן עליהם. הוא משמש אותם. כל הכוחות החומריים של האדם באים לשמש את כוחותיו הפנימיים הנפשיים העמוקים. וזה דבר נפלא מאוד. איך אף הפיים שהם, לא, אנחנו לא חושבים עליהם כמו על העיניים. בעצם זה, כל, זה שם כולל לכל הגוף. כי הגוף, הנשמה, הוא כמו אף הפיים לעיניים. ולכן זה דימוי של השינה של הגוף, התנומה של הגוף, זה אף הפיים, סקיבת אף הפיים על העיניים. שתי אלה יחד. הם המפיות את המשכתם של פעולת החיים הערים והעננים בצד הרוחני והחומרים גם יחד. שתי אלה הם יחד, דהיינו, השינה והתנומה מצד אחד מפיעות את זרם החיים, אבל מצד שני כל כך חשובות לזרם החיים. אבל הם לא מטרה לשעצמם. השינה והתנומה הם באים כדי לתת אפשרות של החיים לזרום, החיים הנפשיים, החיים הגופניים. אבל הם לא מטרה לעצמם. הם באים לשמש. ממש חזל אמור, שינה של שחרית, מוציא את האדם מן העולם, שינה של שחרית. שהאדם יש לו את היכולת העשייה והפעולה הגדולה ביותר. לבזבז את הזמן הזה לישון, לבזבז את הזמן הזה בשינה, אז הפכת את היוצרות. הפכת את הדבר שהוא מפריע, אנחנו צריכים לראות את השינה, כשהיא לא לצורך מה שאנחנו מדברים כאן. כשהוא לא לצורך, שזו שינה מפריעה לשטף החיים. ולכן חז"ל דימו את השינה לאחד מ-60 במיטה. כי השינה עצמה מפריעה את זרימת החיים של האדם. אבל הרוח המתעזר חי על ידי מנוחת השינה ולכלי הבשר, כשהם מתכוננים להיות כלים מכשירים, נפעלים נכבדים לתודעת החיים, שניהם יחד מוצאים את מטרתם בברכת השם על ידי המנוחה המבורכת של השינה, שאדם מתחדש על ידו כבריאה חדשיו בכוחותיו הרוחניים וחומריים. ועל זה אנחנו מדברים, על הפלא הגדול הזה, הדבר הנפלא, שהקדוש ברוך הוא נותן לו לחדש את כוחותינו, המעביר שינה מעיניי ותנומה מאף הפיי. אני לא מברך על השינה, כי השינה היא לא מטרה לעצמה. אני לא מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך עולם שנותן לי לישון. זה קריאת שמע למיטה. אבל זה בסדר, מפיל חבלי שינה. אבל הברכה הגדולה היא שהקדוש ברוך הוא מעביר את השינה מעיניי תנומה מאף הפיי. בגלל שהשינה היא לא מטרה לשעצמה. היא באה כדי לתת לאנשים כוחות של עשייה. לכן זה גוף העניין של קריאת שמע למיטה. המזיקים, להגן מפני המזיקים. למה מזיקים? למה יש מזיקים בזמן השינה? כי הגוף לא פועל. החיים לא זורמים. אין שטף חיים. וכשאין שטף חיים, אז אדם נתון בסכנה מסוימת. לכן צריך להבין, השינה איננה מטרה. היא אמצעי. אמצעי לתת לאדם את היכולת לעפות, לעשות ולפעול מפעלים גדולים. תודה רבה. נסתפק בזה.